אני אקריא לכם תחילה את הקטע של הלימוד היומי, מה שהרב הוליד. בדרך כלל אנחנו לומדים את החומש על הסדר. אנחנו היום ברוך השם גמרנו את פרשת בראשית, ובעזרת השם אנחנו נעלה את כל פרשת בראשית מחדש, עם כל הסיכומים. אנחנו צריכים לעבוד על זה המון שעות, יש לנו המון עבודה, אבל אני מתחיל איתכם באיפה שהגענו אל המאוחר. אנחנו נמצאים, היום ברוך השם התחלנו את פרשת נוח, גם כן הרב הוריד לנו את פרשת נוח, ואנחנו עכשיו הולכים לסוף פרשת בראשית, ששם גם כן מדובר לגבי נוח. אז אני קורא לכם את הקטע מכל חוכמה, ואחרי זה אני אסביר. אני אקרא לכם את דברי הרב, ותשמעו גם כן את ההסברים על כל מילה ומילה. ויחי מתושלח 87 שנה, ומעט שנה, ויולד את למך. ויחי מתושלח, כותב הרב, שר מדרך אביו, ויולד את למך, שהיה מתושלח ולמך חיים באותו הדור, והם, על ידי הצדקות שלהם, כל הכוונה שלהם הייתה להוריד את נשמת נוח לעולם, והרב כותב בהמשך, שלמה הם רצו להוריד את נשמת נוח לעולם? כי נוח היה גלגול של חנוך, הסבא שלהם, כי חנוך היה אבא של מתושלח, ומתושלח היה אבא של למך, ולמך היה אבא של נוח, והם לא הצליחו, מתושלח ונוח ולמך, לא הצליחו להגיע למדרגה של הסבא שלהם חנוך, ולמה? בגלל הטומאה שהייתה בדורות שלהם, של האנשים והבני אדם, שאפילו האבנים והסלעים, שאתם רואים פה גם כן את האבנים והסלעים, אנחנו נמצאים פה ממש במקום של אבנים וסלעים, גם באבנים והסלעים נדבקה הטומאה, לכן כתוב וימח, רש"י אומר במקום, שכותב מה זה וימח, הוא מחה אפילו את האבנים ואת הסלעים, הוא מחה אותם, שגם הם נמוכו בגלל בזה. אז מכל מקום, לא בגלל שמתושלח ולמך הם לא היו צדיקים ולא יכלו לתקן את העולם, לא, הם היו צדיקים, אבל בני דורם היו כאלה טמאים, עד כדי כך שהורידו טומאה אפילו לאבנים ולעצים, אז זה מנע מהם מלהגיע למדרגה של חנוך, וידוע שחנוך, אנחנו גם כן נלמד את זה בהמשך, לשון חינוך, שחנוך חינך את כל העולם ליראת השם, ליראת אלוקים, הוא יתהלך לפני האלוקים. אז מכל מקום, מה שהרב כותב, שויחי מתושלח שר מדרך אביו, אין הכוונה שהוא חס ושלום נפל לעבודה זרה או נפל לטומאות, אלא הוא שר מדרך אביו מחנוך, כי הוא לא יכול להדביק את הצדקות של חנוך, הוא לא יכול להגיע למדרגה של הצדקות של חנוך. אז לכן כתוב וילד למך, למך גם כן היה צדיק, גם הוא הגיע למדרגה של חנוך, ושניהם לא יכלו להגיע. אז מה הם עשו שניהם? אז שניהם חברו יחדיו, מתושלח ולמך חברו יחדיו, ועל ידי הלימודים הקדושים שהשאיר חנוך לעולם, כי חנוך הוריד ספר שנקרא חנוך הוא מתת, שר מתת, והוא הוריד הרבה ספרים לעולם, הספרים האלה היו אצל מתושלח ולמך, ואחרי זה אנחנו נראה בצוהר תעשה לתיבה, שהרב מחדש, שכל הכתבי יד של חנוך, שהם הספר חנוך וכדומה, כולם, נוח תמן אותם בצוהר תעשה לתיבה, שם הוא הכביא את כל הכתבים. אז כתוב, אחרי שמתושלח ולמך היו יחד ולמדו ביחד, התכסו והלכו להתבודד, והלכו לצעוק להשם, איך מורידים נשמה לעולם שתתקן את כל העולם מכל הזוהמה, כי כל העולם היה שקוע בזוהמת הנחש, ולא יכלו לתקן את העולם. אז כתוב, וילד בן, אומר הרב, את מי הוא ילד? את נוח. למה נקרא נוח? שנחה דעתו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, להחריבו ולהקימו מחדש, עם נוח שהיה צדיק בדורו. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. אז למה הוא נקרא נוח? שעכשיו הקדוש ברוך הוא יכל לעשות פעולה עם נוח, למחות את כל היקום, את כל הבהמות, את כל בני האדם, את כל העולם כולו, ולבנות עולם חדש מנוח, כמו שכתוב, שאנחנו עכשיו אומרים שכל העולם הם נקראים בני נוח. למה הם נקראים בני נוח? על שם נוח. והנה נוח, כל העבודה שלו זה היה לתקן את העולם במלכות שדי, ולהחזיר את העולם בתשובה. לכן נוח בונה את התיבה ב-120 שנה בשגם ובשר. למה זה לקח 120 שנה בשגם? בשגם זה אותיות משה.
וכתוב, ואם אין מכני נע מספרך, מכני זה אותיות מנוח, אז גם בשגם, שזה גימטריה משה, והיו ימיו 120 שנה, שמרמז על משה רבנו, שנוח היה גלגול של משה רבנו, זאת אומרת שנוח שהיה בדורו, משה רבנו היה מגולגל בו, רק בבחינה של נשמה, אבל הוא לא הצליחו עדיין לתקן את העולם, אבל כשמשה רבנו בא בתור משה, אז כתוב, הוא מביא מהנחני מה? שנוח היה מעובר במשה, זאת אומרת שמשה תיקן את נוח, אבל באותו גלגול, משה לא יכול לעשות את התיקון עם נוח, לכן נוח בונה את התיבה במשך 120 שנה, וכל ליצני הדור אומרים לו, מה אתה עושה, מה אתה בונה? הוא אומר להם, הולך להיות עוד 120 שנה מבול, אז כולם אמרו, זה משוגע, כמו שאומרים עלינו שאנחנו משוגעים, ואתם מדברים על הרב שהוא משיח, ופורים, ושיגעתם את כל העולם, אבל בינתיים מתוך השיגעון הזה חזרו המון אנשים בתשובה, אז גם בזמן נוח, כולם אמרו לו שאתה משוגע, מה אתה בונה לו עוד 120 שנה, מי אמר שבכלל תחיה 120 שנה, מה אתה משוגע? אז כל העולם החזיקו ממנו משוגע, אבל היו כמה שהם התייראו, וכן חזרו בתשובה, וכמובן בסוף שכשהגיע המבול, אז כתוב שנוח, כתוב ויהי לשבעת הימים, ויבוא נוח אל התיבה, שגם הוא היה מקטני המונה, שהוא ראה שלא בא מבול, אז הוא גם כן נפל, כמו שראינו עכשיו שלא בא משיח, אז ברוך השם לא נפלנו, הם קרו ונפלו, ואנחנו קמנו להתעודד, רבותיי, אנחנו קמים ומתעודדים, ומורידים עכשיו את תורת משיח, ואז שעבר המבול, אחרי 9 חודשים שהוא היה בתיבה, אז כתוב ויחל נוח, מה זה ויחל נוח? שעשה עצמו חולין, שנפל ליין, לשמרים של היין, לפגם עץ הדעת טוב ורע של זה, לכן כתוב שבא עליו בנו, שזה ארור כנען, שמשם מצא בני חם, ושמענו חידוש מהרב, שכל הביזיונות שנוח עבר, במשך 120 שנה, זה רק כדי להביא אותו לענווה ושפלות אמיתית, כדי שיוכלו להגיד לנוח, תראה, כל הבריאה כולה נקראת על שמך, כולם נקראים בני נוח, ואסור שיהיה לך גאווה, אם יהיה לך גאווה אחת, אז כל העולם היה חס ושלום, היה נימוח, וזה מה שהרב כותב פה, זה מה שהרב כותב, חוזר חזרה לדברי הרב, פה במקור חוכמה, ויחי מתושלח, שהוסר מדרך אביו, שהוא לא הצליח להדביק את חנוך, ויולד את למך, שהיה מתושלח ולמך חיים ביחד, ולומדים ביחד, חברו אותה בכל הספרים של חנוך, כדי להוליד את נוח, כי כל המבול היה בשביל לברור את דרכי האנשים, שמרוב תומת העולם, אז הם טימאו גם כן את הצדיקים שהיו בדור. איך אומרים על הגאון מווילנה, שאלו אותו, למה אין לך מלאך מגיד, כמו מרן בית יוסף, אומר מרן בית יוסף, חי עם 400 צדיקים מסודי העולם, אז יכול לבוא מלאך ולהגיד לו דברים אמיתיים, אבל אני, הוא אומר, אני גר בגרמניה, בווינה, ואם יבוא מלאך, אז המלאך הזה יטשטש ויטשטש אותי, אז רואים שהתומה של הדור גורמת נזק לצדיקים, לכן מתושלח ולמך היה להם נזק גדול מהתומה של אנשי הדור, ולא יכלו להגיע לדרגת אביהם, שזה חנוך, לכן כתוב ויולד בן את נוח, שנחה דעתו של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, להחריבו ולהקימו מחדש עם נוח, שהיה צדיק בדורו, ואז כתוב ויחי למך אחרי הולידו את נוח, היינו, מה זה ויחי למך אחרי הולידו את נוח? שכל ימי למך שאף לתקן את הברואים ואת העולם, ולא יכל בגלל רוב הטומאה, לכן כתוב ויחי למך, מה הכוונה ויחי למך? שמלך, למך זה אותיות מלך, הוא רצה להיות מלך על הבריאה, למלוך על כל היקום, שכולם ישמעו לו, אבל הוא לא יכל, ברוב הטומאה שהייתה שם, לכן כתוב ויולד את נוח, שהבחינה הזאת יכולה לעשות רק על ידי נוח, ולמה על ידי נוח? הוא אומר, כי כתוב ויהי נוח בן 500 שנה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת, 500 שנה הוא היה בדבקות בהשם יתברך י' כו' כ500 שנה, הילד הזה דבוק בהשם יתברך בהוויה, ולא שר ימין ושמאל, גם שכל העולם היו טועים ומטעים, הוא לא שר מהשיביתי הוויה לנגדי תמיד, אלא נדבק בחנוך שהיה דולה ומשקה מתורת חנוך. למה? כי חנוך היה, נוח היה גלגול של חנוך, ויוצא שמה שמתושלח ולמך
עבדו ביניהם כל החיים, להביא את נוח לעולם, הם הביאו גם כן את חנוך עם נוח, ועל ידי נוח, שהוא איש תמים, ואיש תמים צדיק, הוא זכה לתקן את כל העולם, הוא זכה שהקדוש ברוך הוא החריב את העולם, ובנה אותו מחדש, ועד היום כל אומות העולם נקראים בני נוח, שהם 7 מצוות בן נוח, רק אנחנו כבר מיוחסים לאברהם אבינו, אז אנחנו ברוך השם בחינה חדשה לגמרי, אנחנו כבר תרי"ג מצוות, הם רק 7 בני מצוות, ויהי רצון בעזרת השם שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן כן יהי רצון.